אני מכיר אישה שגברים כל הזמן עושים למענה, מפשלים לה, עושים לה, מביאים לה, קונים לה, מה הם לא עושים למענה? והיום אני אסביר מה הסוד של האישה הזאת, כי יש לה סוד, יש לה טריק, יש משהו שהיא עושה, משהו חשוב, על זה אנחנו נדבר היום. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג, לזוגיות, ועוזר לנשים לחזור לציר הכוח שלהם, ומשם ננהל את המערכות יחסים שהן רוצות. אז מה קורה לאישה הזאת? גברים באים, הוא מבשל ארוחות, הוא הולך לקנות בשוק דברים מיוחדים בשבילה, הוא קנה דובונים שלא בעונה, הוא הולך לחפש, והם כל הזמן עושים, הם מביאים מתנות קטנות, הם עושים. מה הסוד של האישה הזאת? איך גברים כל כך רוצים לעשות למענה? מה היא עושה? אז אני אגיד לכם, היא עושה שלושה דברים. קודם כל, היא נותנת להם את התחושה שכשהם עושים למענה זה כמו שהם ישקו פרח. פתאום הוא פורח. היא פורחת כשעושים למענה, כשהוא מבשל הארוחה. היא מתמוגגת. היא לא רק מתמוגגת, היא בכלל זה עושה אותה מינית. זה עושה אותה מדליקה. היא פורחת. הוא מקבל אישה פורחת. וואו, מה גבר רוצה? הוא רוצה אישה פורחת. כשהוא עושה את זה, הוא כאילו לחץ על כפתור והפך אותה לאישה פורחת. עכשיו היא באמת פורחת מזה. ולמה לא? כשמבשלים לך ארוחה, למה לא תתלהבי? שהוא קונה לך דברים, שהוא מביא לך דודבנים, שהוא עושה כל מיני דברים קטנים ומגניבים, היא עפה על זה. ובגלל שהיא כל כך מתלהבת, הם מתים לעשות לה את זה, כי הם רוצים פרח בבית. אז הם מתים לעשות לה את זה, והם כל הזמן עובדים בזה. זה כיף להם, גבר רוצה לעשות. הוא רוצה לעשות, אבל הוא רוצה לדעת שהפרח פורח. כי הוא מקבל פרח פורח, אז הם עובדים במטבח. שעות הם עובדים בשבילה. זה דבר אחד שהיא עושה. דבר שני, נותנת להם הערכה. היא אומרת, יו, איזה יופי. אפרישיישן. הערכה. וואו, איזה יופי שעשית לי, זה לא מובן מאליו, איזה יופי. אבל הערכה הכי גדולה היא נותנת בזה שהיא פורחת, זה שתי דברים, אחד אני פורחת. ושתיים, היא נותנת לך הערכה על מה שאתה עושה, זה לא מובן מאליו. כי גברים רוצים להרגיש מוערכים. ודבר שלישי, וזה הדבר הכי חשוב, היא לאף פעם, אף פעם, לא פוגעת בכבוד שלהם. הכבוד העדין, השברירי הזה של הגבר. שתמיד נשים עוד, מה, אני צריכה לתחזק לו את הכבוד הזה? תראי מה האישה הזאת מקבלת. תראי איזה חיים יש לה. הם עושים הכל למענה. אבל היא גם קובעת מה קורה. היא גם לא מתבייש לקום וללכת ולעשות להם בעיות. זה לא שהיא אישה קטנטנה. ההפך הוא הנכון. אבל היא אף פעם. אף פעם לא תפגע בכבוד שלו. היא אף פעם לא תיקח אותו למסעדה שהוא לא יכול להרשות לעצמו לשלם. ואם היא כן, היא תמצא את הדרך. אם אין לו כסף, אם הוא לא חכם, אם הוא ליד חברים וחברות מדבר שטויות, היא אף פעם לא תגיד לו איך דיברת שטויות וביאשת אותי. היא תגיד לחברות שלה, וואלה, הוא כזה, אני אוהבת אותו כזה, מה אני יכולה לעשות? היא לא תגיד לו בבית, תגיד, דיברת, והוא בהם, לפעמים הוא מדבר שטויות, לפעמים יש אחד שמדבר שטויות, שעף על עצמו סתם. זה לא, היא לא תגיד לו, היא לא תעליב אותו. היא לא תעליב אותו במקום של אין לו מספיק כסף, היא לא תעליב אותו במקום של יש לו יותר מדי כסף, היא לא תעליב אותו במקום של הוא דיבר שטויות, היא לא תעליב אותו, היא תשמור על הכבוד. הוא, אצלה תמיד הנמר שלה. אתה הטייגר שלי, תמיד, למרות שיש לו מיליון חסרונות, מבחינתה היא תיתן לו את התחושה שהוא הנמר שלה. וגבר שמעריכים את מה שהוא עושה, שכשהוא משקה את האישה שלו היא נהיית פרח, ושהאישה שלו תונית לה הרגשה של כבוד שהוא הנמר בבית, הוא יעשה הכל בשבילך, כי מה גברים רוצים? וזה בדיוק מה שאני כותב פה, מה גברים רוצים? אישה פורחת בגלל שהם הפריחו אותה, שהם תרמו לזה שהיא פורחת, ולהרגיש אני נמר בבית שלי. נכון? איך הולכת הבדיחה? הילד שאל את אבא שלו, תגיד אבא, מי מחליט פה בבית? אז האבא אמר לו, אני מחליט פה בבית, אבל אמא אומרת מה לעשות. אז תגידי מה לעשות, אבל תני לו את הרגשה שהוא הגבר פה. ותאריכי, כשהוא עושה את הדברים האלה, הוא יעשה עוד ועוד ועוד ועוד, ותהי כמו האישה הזאת. האישה הזאת שאני מדבר עליה, שכל הזמן עושים למענה, היא מקבלת בדיוק את החלום שהיא רוצה. על ידי רק שלושה דברים, הערכה, פריחה, ולשמור על הכבוד הקטן, האבוד, השברירי של הגבר. זה לא עולה שום דבר. אם אתם רוצות ללמוד עוד, דברו איתי, נעשה עבודה ביחד על הנושא הזה. אתם מוזמנות גם לקורס שלי, אתם מוזמנות גם לקבוצה שלי. אם אהבתם, תעשו לייק, תשתפו, תעשו מנוי ביוטיוב כדי שתקבלו את הסרטון שלי.
כל יום, שיהיה לכם יום מקסים, ואת אפשר לנהל חיים שאתם נהנות עם גבר, הוא עושה הכל למענכם וכולם מבסוטים.